את התואר השני שלי, שעשיתי כבר תוך כדי הקריירה במנהל עסקים, אז הוא נתן לי הרבה מאוד ידע נחמד, הוא יותר היה פרקטי מהתואר הראשון, ועשיתי את התואר השני בקריירה האקדמית אונו, ושם באמת נהניתי ממרצים, מה שנקרא, שמגיעים מהשטח, אז למדתי אצל ירון זליחה, ואצל אייל מעוז, אבל אנשים שבאמת עובדים בתעשייה גם. אחרי כמה שנים חזרתי להיות מרצה בעצמי בקריירה האקדמית אונו, שיווק דיגיטלי. מרצה לשיווק, יש קורס כזה, שיווק דיגיטלי. כן, והאמת שעברתי גם קורס של PPC, ללמוד גוגל אדוורדס. מה שאני שילמתי נקודות זכות? עם נקודות זכות? עם נקודות זכות, זה היה קורס בחירה, ואמרתי לעצמי, וואלה, סטודנטים שלומדים תואר ראשון בתקשורת ופרסום, למה שלא יצאו עם מקצוע מבוקש ביד כבר במסגרת התואר?